Когда мы находим роста храм, что это их молит в ролю Бишот Нешикабе. הנביא אחד הוא מיוזם בשתי קרבות ואחת בצרת למגן ככה שתוכלו בצורה יותר מושלמת פשוט להתרשם מי יכולות שלהם כל השם יום של הגוש של יום בתחתית גם הנשק קרה בתחתית אתם רואים את המכות המדייקות והמכות וכמובן אם הם לא היו מוגנים על ידי שריון אז כמובן שלא יהיה שם אין כלום. Grazie. Oh.